אחד הדברים שעוזרים מאוד מאוד למחילת הבנות זה שאדם כופה את יצרו. לכל אחד מאיתנו יש יצרה. היצרה של תאוות, של מידות לא טובות, שאנחנו רוצים לכעוס, קשה מאוד לעצור, קשה לנו מאוד לעצור את עצמנו. שאדם רוצה איזושהי תאווה, כגון שהוא רוצה לאכול עכשיו עוגה, את עוגת קצפת הכי טובה בעולם, והוא מרגיש שעכשיו זה ערב פסח והוא חייב לבאר אותה מן העולם תוך 5 דקות, כי אין זמן. כשאנחנו מתגברים על היצרה של המידות הלא טובות ושל התאוות, על ידי זה נפתחים לפנינו שערים גדולים מאוד של תשובה. אבל הרבה אומרים, בצדק, אבל כל כך קשה לקפות את התאוות, אומר רבנו, מעט זה גם כן טוב. פירוש הדבר, שכשאדם לא יכול להתגבר על מידה לא טובה, או שלא יכול להתגבר על איזושהי תאווה, ידחה את זה 5 דקות. הוא מאוד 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 רוצה לכעוס על החבר שלו, על בני ביתו, על אשתו, אבל בסדר, תכעס, כי אתה לא יכול להתגבר על זה, אז תכעס, אבל תחכה 5 דקות. אם השעה עכשיו 6, ועכשיו אתה מרגיש שאתה חייב להוציא את כל הכעס החוצה, תחכה 5 דקות ותגיד לעצמך, ב-6:05 אני מוציא את כל הכעס. ואומר רבנו, מעט זה גם כן טוב. גם אם אדם כופה את יצרו רק לדקות ספורות, צריך לדעת שיש בזה מעלה מאוד גדולה. לכן, גם כשאנחנו לפעמים יושבים לאכול ואנחנו רוצים עכשיו לגמור את כל מה שיש בצלחת עם הצלחת בעצמה, בסדר, אין ברירה, אבל לחכות 5 דקות. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.